בבימה ואתה מכיר אותו שהוא משוגע. כמה זה לקחת כבר? 5 שעות! גם 2 שניות בדיוק! והנה הוא משתגע. אל תשכחו ללכת לבית הספר, אתם לא רוצים לחייב ברשות שלכם. טוב, ביי אבא, ביי אבא. אתם לא חוזרים אחר כך, נכון? ביי. אל תשכחו את התיקים! שכחתי. נו כבר. עדיין מחכה לכם. נו. אל תחזרו מאוחר. או שאל תחזרו. תהיה בן אדם. למה אנחנו עושים כזה מוקדם? כי אבא רצה שלא נאחר. תדביק אותי. למה אנחנו הולכים מפה? שזה יותר קצר. מה לא? הדרך מהקיבה יותר קצרה. לא. אבן שוק. עד 20. עד 30. עד 20. 40. עד 20. עד 26. עד 20. אבן יחד פעמיים. אבן 1, 2, 3. 3, 4 ו... 3, 4 ו... מהקיבה רואים איילים! איפה איילים? רואים שם חזירי בר! חזירי בר יש, אבל זה לא מעניין, ראיתי כבר אלה. אני ראיתי, יש פה! אתה גרון אתה. יואו, זה יער? שלום לכל התלמידים היקרים, אני המורה שולה בולות רוח! מבחנת טיפיתי המורה! מבחנת טיפיתי! טוב, תמיד לי! בוא תעזור לי, תעזור תודה כן. ונגמת המורה! תעזור המורה יופי. בוא. שלום לכיתה מאוד קטנה. בוא ברי, מה זה ברי? ברוכים הבאים לכיתה מאוד קטנה. קטנה? קטנה. אוקיי, אני קורא שמות, איפה הרשימה? פה, איך מורה. שוכח לדבר אותם? לא, זה לא פה, פנו אותה פה. שכחת איפה החבאת? כאן! הנה! איך עבדנו עליו? הוא חשב שהגעתי. מני, פה. פה, אני פה. ברי. סקוויזי. הנני! איזה קטע. איננו פה. ורזן. צוציק. יש פה צוציק. צוציק. וצוציק. לא ראיתי אותך, סליחה. אוקיי. רגע, מה עם קוויבי? איפה קוויבי? איפה קוראים? בואו. רגע, אח שלו. הוא אמר לי ש... אתה לא יודע. אח שלו. אבל בכל מקרה, הוא חבר שלי. והוא אמר לי... חבר שלי. הוא אמר לי שהוא החליק על בננה, בדיוק כמה חבר. מה זה אפס? טוב, נו, תמשיך. טוב, הוא הלך לבית חולים. טוב, שקט כל התלמידים! אמרה אפשר שיעור ריקוד? טוב, אפשר לעשות תפילה. תפילה! היי, חבר טוב. אני חדש. הוא היה פה. אתה אומר עליי! אתה לא תרביץ למורה. בפנל. ממש. אוקיי, ביי ברי. מי יש? סקוויקי רוצה להיות חזן? המורה המנהל לא פנוי. תתחיל. כך כבר
פניך. אשרי שתפתח עוד יאללה חסלה. אוי, ממש מצחקות, אני הולך הביתה. הרב, אני עייף. יש לי חוג, זה שמע ישראל! עכשיו לא אמרנו את השם יתברך. השם יתברך אלינו, תמיד הולך אותי. כל התלמידים בבקשה בשקט! שלום! צור ישראל, קומה. בעזרת קהל ישראל אומר. עכשיו! בחרנו! לחבר! קריאה! אש! לא, תתכופף. תתכופף עוד פעם. תעשו מודים קריאה. תורש! אנחנו נעל... רבו ישראל, מורי ומורתי. המנהל עדיין לא פנוי. קדימה, סיימנו את התפילה. כולנו... שיר של יום! רגע, הרב, אני מביא את הגיטרה לשיעור. לי יש טוב, המורה. יש לי טוב. הוא חמוד. הוא חלוד. יאללה, יש לנו ספירת הקודש. נחשו מי? בא עם הגיטרה! אני שובר אותה, אוקיי? יאללה, בוא נתחיל שיעור שירת הקודש, אני מתרגש. מי יש לי דרכה? אפשר שטוב מרים? תשמעו, אני מתרגש. רגע, בוא תביא לי נגינה שלי, המורה. אוקיי, יש שאתם טוב, רוצים? רוצה גם? אני מנגן בחמותות. אני בטוח. יאללה, 3, 4, רגע, אני רוצה שם את אחים ואחיות. אוקיי. אתה מזייף, המורה. יאללה. 3, 4, 70 שנה. מה נחמי? אני נוסע. רגע. התבלבלת בשיר, זה לא זה. תעיף אותו. המורה, הוא מתיק לי. בוא נחזור לענייננו. כן. המורה. 3, 4, שופעת. וואו, היה כיף פה בספר, נשארתי עד 6. מה זה היה?